דניאל. דניאל. מה? בקשר לאוהל, אני לא בטוחה שאתה עושה את זה נכון. סופי, הכל טוב, אני יודע מה אני עושה. אתה לא מחבר את זה נכון, דניאל. אני מחבר את זה נכון. סופי, תאמיני לי, אני מסתדר. אבל לא עושים את זה ככה. פעם ראשונה שאתה בונה אוהל? נראה לך. מה, ששיחקתי קמפ מאסטר, בניתי שם מלא אוהלים. אתה, מה זה לא מתחבר? טוב, אולי תיתן לי לעשות את זה ודי. את כל כך רוצה לנסות, תנסי. אוקיי. לא רע. אני חושב שזה יחזיק. טוב, צ'יף, תפעל אותי. מה עכשיו? טוב. אנחנו נרשת את כל האזור עם המצלמות האלה. אני מתכנת אותן כך שכולן ישדרו למחשב שלי. את הראשונה אפשר לשים פה, על העץ. אתה רוצה שאני אפיין אותה? כן. אני בינתיים אבדוק את עוצמת הבלוטות ואיך היא משתלבת באופן אינטגרלי עם המאפנן. עשית את זה הרגע, נכון? אני לא מאשר ולא מכחיש. חייב לשים קרם. איזה? קרם לחוט, קרם הגנה, נגיד 90, גירודים? לא משנה, אני שם את כולם.